שלום חברים, אני יובל זלט, פסיכותרפיסט גופני, מורה לקראטה בבית הספר SKI בניהולו של אוהד רשבה לוי סנסי. אני רוצה לספר לכם על מושג נוסף מתוך עולם הקראטה ששמו הוא סנוסן, ולהסביר כיצד הוא יכול לסייע לנו בחיי היום יום. הפירוש המילולי של סנוסן הוא גניבת היוזמה, להקדים את האויב. הכוונה היא שכאשר יריב מנסה להתקיף אותנו, אנחנו קוראים את כוונתו ומקדימים אותו בהתקפת נגד עוד לפני שזו התרחשה. תזמון זה מתבצע בשבריר שנייה ומבוסס על העובדה שהלוחם פגיע ביותר בעת שהוא מתקיף. תרגול סנוסן בקראטה מייצר בגופו, בנפשו וברוחו של המתאמן חוויה ייחודית אותה מילים יתקשו לתאר. סנוסן מלמד אותנו לנוע בגוף משוחרר, בנפש חסרת פחד, באינטואיטיביות ובתודעה ריקה ממחשבות. איכויות שחבויות בכולנו. אז אם היריב בתרגול קראטה משול האתגרים היומיומיים שהחיים מציבים בפנינו, עולה השאלה מה היה קורה אם היינו משתמשים באיכויות האלה בחיי היום יום, וכיצד היו נראים אז חיינו. אסיים בציטוט של גיצ'ין פונקושי, אחד המורים בעלי ההשפעה הגדולה ביותר על עולם הקראטה, שמסכם בצורה נפלאה את רוח הדברים. 1,000 ניצחונות ב-1,000 קרבות, אין זו האומנות הנעלה. ניצחון בלא קרב, זו האומנות הנעלה. אז אני מזמין אתכם, צעירים ובוגרים, להתחיל להתאמן בקראטה בכל מקום שהוא בארץ. אנחנו, בית הספר לקראטה SKI, מתמחים בקראטה איכותי שמשנה חיים. מוזמנים בשמחה.